עוד פעם, כן, אני חושב. עכשיו את הסטריאו מיקס הכי למעלה, הכי למעלה. סטריאו מיקס. כן, זה הסטריאו שאתה רוצה. כן. כן. אני לא בלייב, רגע אני חושב, בוא נבדוק. אני בלייב. מה כרגע? שומעים, שומעים, שומעים. רגע. לא שומעים אותך, אותי שומעים. מהלייב? לא. אותי שומעים. כן. מה המיקרופון שאתה עכשיו משתמש בו? תחליף להגיד את הסטריאו מיקס במשהו אחר? איך החלפת מקודם? אודיו? תחליף את זה במיקרופון? כן, למיקרופון. דבר רגע. רגע, רגע. הלו. לא, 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 תחליף אז אחד, תנסה אחד אחר. אני מפעיל את זה, זה המיקרופון שלי אמרת. כן, דבר רגע. הלו, הלו. תעשה דון. הלו, הלו, הלו. כמו לשמוע אותי, זה מראה שנדבר. רגע, בוא נבדוק. הלו, הלו, הלו. כן, זה גם אתה מדבר, זה גם מראה שגם אני מדבר. דין, דין, יום, פידין. חכה רגע. פידין, פידין, דין, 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 דין. כי כן שומעים. עכשיו הדבר הבא שאני צריך לסדר. ה-FPS כזה לא כזה טוב, זה כזה קבל, תגידי אם זה נראה לך גרוע או טוב. אוי, יצאתי כבר. כאלה זה קלה. אבל הבעיה שאני שומע אותי, אז אני אקוח לזה. אז רוצה להשתיק את זה? לא, לא. בוא נשתיק לך את זה. נו יא... לא, זה איכות אחלה. וזה... תסתכל על ה-FPS, תגידי אם ה-FPS טוב או לא? לא רואים. אם אני רוקד, דקה אני רוקד. זה מראה שאני טוב או לא? תרקוד? אני רואה עכשיו שהתחלת סולו. זה לא ראה אותך, ירדן אותך לרוקד? רואים, רואים טוב שאתה רוקד. די פשוט. אוקיי. עכשיו הדבר הבא שאני צריך לסדר זה שיראו את הסאבים שהם עולים, אתה צריך לסדרים את זה אולי? לא. תסתכל דקה, אולי כתוב פה. אני רוצה להוריד לי פוטושופ. כן, אבל אתה יודע, בא לי גם שיראו שעולים לי הסאבים. קוראים לזה אדוב פוטושופ? אתה יודע, זה עולה כסף, אתה צריך לפרוץ את זה איזשהו. יש כאילו... יש לי כבר משהו, אל תדאג לי. יש לי אחד טוב.